חברי קהילה יקרים, החל משבת שעברה נכנסנו למצב חדש. שבוע קשה עבר עלינו, שבו כולנו נאלצנו להתמודד עם מראות קשים ועם התמודדויות שונות ומשונות במעגל האישי, המשפחתי, בעיקר הלאומי. בעזרת השם נעשה ונצליח. הכאב הוא מאוד מאוד גדול, אבל אנחנו בעזרת השם נתאחד ונתחזק. השבוע ראינו מראות נפלאים של אחדות בעם ישראל, וגם יוזמות נפלאות בקהילה הנפלאה הזאת של אחדות, של תפילות רבות, ויוזמות שונות ומשונות בעזרה לחיילים, עשיית ציציות, תפילות משותפות ועוד ועוד. אנחנו צריכים לזכור שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, והוא ברא את העולם מתוך טובו, מתוך חסדו. הרי לא היה חסר לו דבר. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, זו אמירה מוסרית. זה צריך להזכיר לנו על מה המאבק שלנו. המאבק שלנו כמובן על הבית, בראש ובראשונה. אנשים רוצים לגרש אותנו מפה. אבל המאבק שלנו הוא מאבק מוסרי. הוא על דמות של אלוקים מוסרי, אלוקים של מהו רחום הפתח רחום, מהו חנון הפתח חנון, ולא חלילה שימוש לרעה בשם אלוקים, להרס ומוות, זוועות ואכזריות, ועוד זה בשם האל. הרמב"ם אומר שהחייל צריך לזכור, הרמב"ם בהלכות מלכים, אומר שהחייל צריך לזכור שעל ייחוד השם הוא עושה מלחמה. אנחנו צריכים לזכור שהמלחמה שלנו היא על ייחוד השם. אנחנו שליחים של הקדוש ברוך הוא, עם ישראל בעולם. יש לנו ייעוד, ואנחנו קוראים בשם השם, באותו דמות אלוקים שנבראנו בצלמו, אלוקים שהוא רב חסד ואמת. בסוף הפרשה, לא בסוף הפרשה, סליחה, בפרשה חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא רצה לברוא את העולם במידת הדין, אבל הוא ראה שהעולם לא יכול לעמוד במידת הדין, והוא שיתף רחמים לדין. אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא. את הדין ראינו בגדול לצערנו. דין קשה מאוד. אנא הקדוש ברוך הוא, שתף רחמים לדין. עכשיו הגיע הזמן מידת הרחמים. אנחנו מפצירים להתפלל להשם חזק. ואני מאחל לכולכם, שמרו על עצמכם, שמרו על ילדיכם, שבעזרת השם יהיה לנו שבת שלום, שבת שקטה, ובעזרת השם נעשה ונצליח. נצח ישראל לא ישקר, ובעזרת השם עם ישראל, בעזרתו של הקדוש ברוך הוא יתברך, ינצח במערכה הקשה הזאת. צריך הרבה סבלנות, אבל בעזרת השם נעשה ונצליח. שבת שלום לכולכם.